שלום, לדבר אל התלמידים זה קל, זה לאו דווקא מלמד. למידה היא מתוך התנסות. כיצד אפשר ליצור את זה? הרבה מכירים את המשפט ואני מיד אתרגם, Tell me and I forget, Teach me and I may remember, Involve me and I learn. תגיד לי או תגידי לי ואני אשכח, למדו אותי ואני אזכור, ערבו אותי בלמידה ואני אלמד. לא ברור דרך אגב המקור של המשפט הזה, אבל מה, על מה הוא מבוסס? הוא בעצם מבוסס על זה שידע נשמר עם ההקשר שבו הוא נלמד. תחשבו כמה הרבה אתם נזכרים במשהו שלמדתם פעם, וזה בא יחד עם החלל שישבתם בו. זה בא עם הזיכרון, אם היה נעים או לא נעים, אם הקול של המורה מדבר אליכם, הספציפי הזה. כלומר, אנחנו לא איזשהו מחשב אבסטרקטי שמנתק את הידע מההקשר שבו הוא נרכש, אלא הידע הוא נטוע בהקשר. ולכן חשוב לערב את התלמידים והתלמידות בתהליך הלמידה. כמה שהם מעורבים יותר, הקידוד בראש חזק יותר. למידה מתוך התנסות היא משמעותית הרבה יותר מלמידה סטרילית. איך אפשר לייצר את ההתנסויות האלה? כן, אנחנו יושבים בכיתה, אחר כך הם בבית מלון, בחללים כלשהם. בססו את הידע החדש בחוויות שהתלמידים יזכרו. תיצרו חוויות. עכשיו החוויות האלה יכולות להיות סיפורים שהם לא ישכחו, על חוויות שאתם עברתם, או לעודד אותם להיזכר בחוויות שהם עברו, חיוביות, או כלים דיגיטליים. למכון דוידסון יש אה, אה, הדגמות נפלאות של דמואים. אתם יכולים או לעשות את הדמו לבד או להראות וידאו. סימולציות, משפחה של סימולציות מדעיות שאני אוהב נקראות עודפת, או משחקים, פליפ איתי. התמונות האלה הם חלק מהדברים שפליפיטי מאפשר לכם לבנות. זה אתר חינמי שבעזרת גוגל דוקס אתם יכולים לצייר, לייצר כ-25 משחקים שונים מסוגים שונים בינגו, מונופול, חידות היגיון, הגרלות וכן הלאה. כל הדברים האלה יוצרים חוויות שמערבים את הלומדות והלומדים. אנחנו רוצים לעודד את הלומדות והלומדים לקשור בין הידע החדש לבין ההתנסויות שיש להם בתוך הכיתה ומחוץ לכיתה. נגיד אנחנו עושים שימוש בכלים כאלה, כמו לדוגמה סימולציות, כן, סימולציה אה, על אה, תנועה, אה, סימולציה על חשמל או על אה, נפח, איזה מטלות אפשר לתת? מה לשאול את התלמידים? הנה מספר דוגמאות. אפשר לשאול ניבוי, מה יקרה אם אני אגביר את הטמפרטורה פי שתיים? מה יקרה ללחץ? או אפשר לשאול נכון או לא נכון, כן, שתי הנורות האלה ידלקו באותה עוצמה בלי קשר לאיך אני אחבר אותם. חוטים ארוכים יותר ישפיעו או לא ישפיעו על עוצמת האור, נכון או לא נכון. אתגר, צרו את הפנס החזק ביותר. העיפו את הבן אדם למרחק הגדול ביותר. מידול, בואו ננסה לחשוב מה משפיע, מה משפיע על הלחץ, המשפיע על המרחק וכן הלאה. או תכנו ניסוי, תכננו ניסוי ותדגימו תופעות מסוימות. אחד המפתחות הטובים פה הוא את כל המטלות האלה לתת לפני שאתם מסבירים. לא להסביר על ריק ואז להגיד להם תראו צדקתי הנה הדגמה כי אז ההתנסות מאבדת את העוקץ אין פה התנסות כבר קודם כל תנו את ההתנסות ההתנסות הזאת יוצרת רגע ללמידה אנחנו קוראים לזה Teachable Moment. אה ah, מה קרה פה ואז באה ah, אתם נכנסים עם ההסבר אנחנו מתחילים בהתנסות יוצרים אה ah", ואז נותנים לא הסבר אוקיי? למידה היא תהליך חווייתי בואו ניצור חוויות שקל לזכור עם הידע שלנו, חוויות שרלוונטיות לידע שאנחנו רוצים ללמד. תודה.